שלום, טלי הכט נמצאת איתנו כאן, שלום שאני שלום. מאוד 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 מתרגשת על ההזדמנות הזו להציג אותך לעולם, לחלקים בעולם שעדיין לא זכו להכיר אותך. אני יותר. טלי, את יותר. טלי, זה מאוד קשה להגדיר, והיה לנו מאוד קשה ככה להיכנס למסגרת הזו של המילים, אבל בואי בכל זאת ננסה. את יוצרת, עצמאית, במאית ודרמטורגית בתיאטרון העצמאי, מחזאית, מתרגמת, מוזיקאית, זמרת. שאני אמשיך? אפשר להמשיך, אבל אין לנו זמן. אוקיי, אז אני אספר ככה ממש בקצרה. אנחנו מכירות כבר 7 שנים, ואנחנו חולקות אהבה משותפת למוזיקה וליצירה, וחלק מזה אנחנו עושות ביחד, בהרכב ווקאלי שנקרא ווקלישס, אבל אנחנו לא נרחיב עליו עכשיו, יישאר לזה זמן אחר כך. ובאמת הכרנו לפני 7 שנים, וב5 שנים האחרונות יש לי את העונג להיות חלק גם מקבוצת התמיכה וגם מהקהל הנלהב של כל הדברים החדשים והמרתקים והמעוררי השראה שאת עושה. אז בואי תספרי לנו קצת. לך אה, ועל כל מה שאת עושה. טוב, קודם כל נורא כיף להיות פה, ונורא כיף שאת בכובע ששואל אותי שאלות. אז אני באמת יוצרת רב-תחומית. קצת קשה לי לשים את האצבע על מה בדיוק העיקר, כי הכל חשוב. אני בעיקרון, בדרך כלל, לרוב מגיעה מתיאטרון. זאת אשתי החוקית. ובתיאטרון אני מאז ומעולם מאחורי הקלעים, בצד שמביים וכותב ויוצר ומעבד מספרות לבמה. ויש לי שתי הצגות אהובות נפשי שכרגע רצות. אחת מהן שרצה כבר עוד מעט 5 שנים ונקראת די כבר עם השקרים שלך. למחר יש הזדמנות נכון, לצפות בה, למי שטרם מחר, הספיקה. שזה יום חמישי, יש הצגה בתיאטרון תמונה, מאוד מאוד נשמח לראות בה קהל חדש. וההצגה השנייה ילד, גם היא עיבוד לספר של עמרי חורש. ובמקביל לעבודה בתיאטרון ולעבודה גם בהוראה, שגם אותה אני עושה המון שנים, אני המון שנים מלמדת תיאטרון, מאז הקורונה התחלתי בעצם, לקחתי את האהבה שלי לשירה, ששם באמת כמו שאמרת חברנו. הצטלבנו, והתחלתי לכתוב מוזיקה והתחלתי לשיר שירים שהם שלי, לכתוב מוזיקה ולתרגם פרשנויות שלי לכל מיני שירים, ומהדבר הזה נולד אלבום שהוא בדרך, ומתוכו יצאו כבר כמה שירים, וגם הייתה הופעת בכורה לפני. הופעה מדהימה ושירים נהדרים, ועל הכל אנחנו נדבר גם בהמשך. תודה, תודה. ו... וזהו, ואני באמת ככה כל הזמן בנחישות מוצאת לי ערוצים להשמיע קול. אני צריכה את זה כנראה בכל מיני דברים אחרים, דברים שונים. וחוץ מהדבר הזה אנחנו באמת ראוי לציין מצטלבות בעוד הקשר שעליו גם את דיברת בפרק שלך, שזה באמת הדגש של החינוך לאמפתיה, שמבחינתי זה המפתח גם בהוראה, גם ביצירה עצמה. הערך העליון הוא באמת לעודד את השריר הזה של האמפתיה והיכולת באמת להכיל סיפור אחר, סיפור חיים אחר, ולמצוא את נקודות החיבור, שזה באמת שריר שהוא שריר נלמד. ואני שיר חושבת שאני. נלמד ואת מתרגלת אותו בכל כך הרבה תחומים ובכל כך הרבה אזורים, ועם כמה וכמה שותפים לדרך. אז אנחנו נרחיב עליהם גם אחר כך, אבל אם את רוצה לספר מי השותפים שלך ככה על קצה המזלג. אז יש לי בעצם 3 בעלים, בוא נקרא לזה בני זוג, 3 בני זוג, אחד בבית, לא קשור לתחום בשום צורה, ההופכי שלי, הוא אבל מחובר באמת מהלב. הכתף התומכת לכל דבר ועניין, זה תום. בן הזוג שלי ביצירות בתיאטרון זה ניר פרנקל, שהולך איתי כבר דרך מאוד ארוכה מאז שלימדנו יחד. את שתי ההצגות שלנו יצרנו בשותפות מלאה.
ו... והשותף שלי לכל היצירה במוזיקה הוא עידן חיים דוד, שהכרתי אז כשהצטרפתי בעצם להרכב שבו אנחנו ביחד, ואז נפגשתי עם ההברקות שלו וסחבתי אותו איתי לכל דבר, לכל היצירות, בכל ההצגות הוא מלחין, במוזיקה הוא בעצם, הוא לא רק מלווה אותי ומלחין יחד איתי ושותף מלא ליצירה ומפיק, אלא הוא גם בעצם, אני חושבת, המנוע לזה שכל זה בכלל הרגיש אפשרי. הרצון לעשות את זה, אני חושבת שמגיע לו את הקרדיט על הדבר הזה. כן, זהו. אז אני חוזרת רגע לנקודת ההתחלה. כי נקודת ההתחלה מבחינת הקריירה, לא נקודת ההתחלה שלך. נקודת ההתחלה שלך היא כפר סבא, שגם את זה ככה ראוי להזכיר, כי זה משהו שהוא חלק נוכחי ביצירה שלך.